אהלן, אני ירמי קפלן. לאחרונה הוצאתי שיר חדש שנקרא קילומטר מכאן, ואנחנו רוצים לצלם קליפ מיוחד שבו אתם תהיו העיקר של הקליפ. מה זאת אומרת? כל מה שאתם צריכים לעשות הוא לצלם את עצמכם ככה בטלפון הנייד, מצבים יומיומיים שגרתיים שמתחילים רגיל ופתאום מתפתחים למשהו קצת יותר מדי. אנחנו ניקח את הקטעים שלכם ונערוך אותם לתוך קליפ. רעיונות למצבים שתוכלו לצלם נמצאים באתר הפייסבוק שלנו, וגם תוכלו להוריד את השיר כדי שתוכלו לעזר בו בזמן הצילומים, להיות בתוך העניין. את כל זה אתם צריכים לשלוח אלינו לג'ימייל שיופיע עכשיו על המסך, ובעצם זהו. אז יאללה, לכו אתם תעשו איזה משהו, איזה קטע, תשלחו אלינו ונתראה במסך, בקליפ. כשאני מסתחרר